זה יפה. וואו. טוב, עליה זה הכל יפה. בשבילה זה הכל יפה באמת, כמו שאתה אומרת. שם יושב המרישו. זה כלום. זוגות ב-225. זה ממש יפה אבל. תראי, זה לקיץ זה כיפי, לא נורמלי. זה רק היא יכולה להשתמש בזה. זה ייראה מצחיק. שם יושב המרישו. היא קנתה 3 זוגות ב-225. זה הייתי הולכת. זה משמן. זה, כן, אבל זה בשבילנו כן, אבל זה רק היא יכולה להשתמש. אנדריאה, שם יושב המרישו כחוש המעתיו. אבל השחור בשבילנו זה... אבל זה נראה מה זה נוח. מדליק יד. 37, זה 3 זוגות ב-225 שקל. כמו אותו בכלל. משהו. זה פתוח בשבת? אין לי אגידות. בוא נפתח. גנדוס ואבא קנה לי נעלי קיפי. נעלי בית כמו של קיפי. שם יושב המרישו כחוש המעתיו. 70 לזוג, את צריכה לקנות 3.